בקלי קלות המותג שלי קרביץ, תראו איזה עוגת קונפטי, סוכריות צבעוניות הכנתי. עוגה חגיגית וצבעונית ויפה, מאוד עסיסית, לא צריך מיקסר. מערבבים בקערה אחת, טופים ומכינים ציפוי טעים ורענן. ואפשר במקום סוכריות צבעוניות לשים ככה שוקולד צ'יפס, שיהיה טעים לכולם. ויש לכם יופי של עוגה טעימה. מופנקת לכל המשפחה, שכל אחד בקלי קלות יכול להכין. אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותהנו בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני לי קרביץ, והיום אני רוצה להכין לכם עוגה מהירה, פחושה כזאת שמערבבים בקערה אחת. אני שמה סוכריות קונפטי, כאלה סוכריות ארוכות שאפשר להשיג את זה בחנויות של ימי הולדת, אוקיי? וזה מאוד צבעוני ומאוד יפה ככה להגשה, לגנים, לסיומים, מה שבא לכם. עכשיו מי שלא רוצה קונפטי שישים שוקולד צ'יפס או משהו אחר, מה שבא לו. אוקיי, אז קדימה מתחילים. אני שמה בקערה סוכר לבן, white sugar. יש לי כאן 130 גרם, 3/4 כוס כמעט, קצת פחות מכוס שלמה. כוס כזאת שווה ל3/4 כוס בינלאומית. 130 גרם. אוקיי. תמצית וניל, ונילה אקסטרקט. כפית אחת, 1 טיספון. מלח, סולט, 1/4 כפית. אוקיי. 1/4 טיספון. שמנת, 38 גרם. heavy cream, 250 גרם. 250 גרם. אוקיי, זה חלבי. אז מי שרוצה בגרסה פרווה, שישים שמנת צמחית. אוקיי? אפשר להכין את זה גם פרווה וזה גם יצא טעים. אוקיי? גרדת לימון, לימון זסט, מלימון ככה בינוני, מדיום. אוקיי? עכשיו אני מוסיפה שמן קנולה, קנולה אויל. יש לי כאן חצי כוס. זה 75 גרם, 75 גרם. כעת אני מוסיפה אבקת אינסטנט וניל פודינג, אינסטנט וניל פודינג פאודר. כף, שתי כפות, 2 tablespoons. כעת אני מערבבת מיקס. מי שלא רוצה לימון יכול להוסיף קליפת תפוז. אוקיי? זה לשוקולד צ'יפ זה יתאים יותר קליפת תפוז, או אל תוסיפו כלום. אוקיי? כעת אני אוסיף שתי ביצים, 2x, extra large, אוקיי? גדולות. למי שאין גדולות, אז יכול שתיים בינוניות. אחת. שתיים. ואני מערבבת, מיקס. עכשיו מה שנשאר להוסיף זה את הקמח ואת הסוכריות קונפטי, ואם יהיה צורך אני אוסיף טיפה חלב לדילול. אוקיי? בינתיים תעשו לי לייק, תשתפו את הסרטון, את המתכון ואת הערוץ שלי בין החברים, שיהיה להם גם טעים. ומי שלא נרשם לערוץ שלי זה הזמן, תלחצו על קובייה תירשם כוונה, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כהודעה ישר לטלפון. אני מוסיפה אבקת אפייה, בייקינג פאודר, שקית אחת, 10 גרם, 10 גרמס. אוקיי?
כעת אני אוסיף קמח לבן מנופה, white flour, כוס ושלושת רבעי, זה 175 גרם. אוקיי? 175 גרמס, אוקיי? אני מערבבת מיקס. בינתיים תפתחו תנור ל-160 מעלות. אנחנו נאפה את זה בסביבות 40-50 דקות עד שקיסם יוצא יבש, אבל כמובן אסור לנו לייבש. אוקיי? תראו, יצא לי חרוז. עכשיו אנחנו נוסיף את הסוכריות קונפטי. אז יש לי כאן סוכריות, רואים? אפילו כשר בדץ. אל תשתמשו בסוכריות של הסופר העגולות, כי הן פשוט דורות, אוקיי? גם בקירור הן מוציאות את הצבע, אז עדיף סוכריות כאלה שהן יותר מחזיקות מעמד. אוקיי? בואו נראה כמה אני אשים. נשים כף, שתיים, שלוש, ארבע, פור. ונראה אם זה מספיק לנו. לערבב בעדינות. אוקיי. נראה לי שזה בסדר, אוקיי? אז זהו. עכשיו מיד אנחנו מעבירים את זה לתבנית אפייה. עכשיו הכנתי תבנית אינגליש קק, אפשר גם במלבנית ככה קטנה בינונית, נייר אפייה, בייקינג פפר, בערך 45 על 10, 45-10. אוקיי? עכשיו אל תערבבו הרבה, כי פשוט הסוכריות דועות. אוקיי? מורידות את הצבע. אז אני אחזק את זה עכשיו. אז תוסיפו אותם או ברגע האחרון, כשהכל מוכן, או פשוט כפי שאני עכשיו מראה. אני אפזר שוב סוכריות. ככה. שיהיה לנו צבעוני גם בפנים. יותר ככה בולט. אתם רואים הצבע ירד. עוד מהסוכריות שלי. קצת. אז מי שלא רוצה סוכריות, שישים שוקולד צ'יפס. אבל רק לא את הסוכריות העגולות, כי מזמן הן היו כבר נמסות לכם כאן. אוקיי? אז תראו איזה יופי, איזה עוגה טעימה. גם לילדים וגם לגדולים. מי לא אוהב? ככה סוכריות, כמו של פעם שהיינו ילדים, זיכרונות נוסטלגיים. אז עוגה כזאת שהיא באנגליש ככזאת, אתם צריכים לאפות אותה בערך 40-50 דקות. אם תעשו אותה באנגליש יותר קטנה, היא תצא לכם הרבה יותר גבוהה. וגם אולי אתם תצטרכו להוסיף עוד זמן אפייה. אוקיי? אז זה נתון לשיקולכם. מי ששואל על התבנית הזאת, תבנית אלומיניום, קניתי מאיקאה.
אוקיי? אז לאחר שהעוגה תצא מהתנור, אני מצפה אותה עם ציפוי כזה לימוני, מהיר, וגם אני אפזר סוכריות שיהיה לנו טעים, ככה משהו טעים כזה ופרשי. אז זה הולך לתנור, כפי שאמרתי, ואנחנו ניפגש לאחר שזה מוכן. זהו, העוגה כבר קרה, יצא מהתנור. עכשיו מי שרוצה למרוח אותה בשוקולד לבן מומס, אז כשהיא עדיין חמה, ניתן, ישר שהיא יוצאת מהתנור, לפזר כאן שוקולדים ככה בלבנים, לבן, אפשר גם חלב. ואז כשהשוקולד נמס, למרוח ולפזר סוכריות צבעוניות או שוקולד צ'יפס, תלוי מה הכנתם, אוקיי? אז כך, אני לוקחת אבקת סוכר, שוגר פאודר, יש לי כאן שקית של 100 גרם, 100 גרם, לא חייבים את הכל, אוקיי? זה תלוי כמה ציפוי אתם רוצים להכין. אז אם הכנתם כמה עוגות, נראה לי יספיק לשתי עוגות, אוקיי? אז זאת הכינו חצי כמות, לא בעיה. תמצית וניל, ונילה אקסטרקט, שיהיה טעים. עכשיו מי שרוצה כאן מיץ לימון, לדלל את זה עם מיץ לימון, אז אפשר, או מי ברז, טאפ ווטר. בואו נראה כמה, לאט לצמים, כי אחרת זה מהר ככה נהיה נוזלי. אז אם יותר מדי נוזלי, אתם מוסיפים עוד מים. אוקיי, שזה יהיה נעים למריחה. מי שרוצה את זה יותר לבן, אז שלא ישים את הסוכר, את תמצית וניל, אוקיי? אז יהיה יותר לבן. אוקיי, אז זה אפשר למרוח עם זה, אני אשים עוד טיפה קטנה. אתם רואים? אז זה עכשיו בסדר, ומיד אנחנו מורחים. פשוט שמה. אחר כך זה מתייבש, הציפוי של הסוכר בחוץ מתייבש. הנה זה מספיק רק לעוגה אחת בערך. מתייבש, אבל אפשר לחתוך אותו. וזה מאוד מאוד טעים. אם אתם ככה מלמעלה קצת גרידת תפוז או לימון, תשימו, זה גם מאוד מאוד טעים. וקצת למרוח. אפשר לתת לזה ליזול לצדדים. גם מאוד נחמד. כזה. תראו איזה כיף, איזה יופי. ואפשר לקחת גרידת תפוז או לימון ולגרד קצת מעל, שיהיה ככה רענן. למון זסט או אורנג' זסט, רק את הקליפה הצהובה, לא את הלבנה, כי זה יהיה לכם פשוט מר. גם בעוגה עצמה, תקפידו רק על הקליפה הצהובה. אוקיי? אז תשימו כמה שאתם רוצים. ולבסוף, את הסוכריות הצבעוניות שלנו, שיפה, צבעוני וחגיגי, כל עוד שהציפוי הוא רך, אחרת זה לא ידבק לכם. אוקיי? אז כשאתם מסיימים למרוח, תפזרו. שזה יתפס ויהיה יפה. אז העוגה הזאת מתאימה יום-יומיים בחוץ, אחר כך תעטפו אותה היטב ותכניסו למקרר. עטופה היטב, שלא יהיו ריחות. ותראו איזה יופי.
עוגת סוכריות צבעוניות, או אם הכנתם את זה עם שוקולד צ'יפס, אז תשימו שוקולד צ'יפס מלמעלה, או שוקולד מגורד, שיהיה ככה כיפי. גם לגדולים וגם לקטנים. תראו איזה יופי. אז איזה כיף לנו. עוגה נהדרת, בקלי קלות, רק ערבוב חומרים וציפוי טעים. אז תכינו. אז תודה רבה לכולכם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. Thank you very much. ביי ביי, להתראות. בקלי קלות, המותג שלי, קרביץ. תראו איזה עוגת קונפטי, סוכריות צבעוניות משגעת הכנתי. איזה טעימה וקלה להכנה. צ'יק צ'ק. מערבבים הכל בקערה, אפילו לא צריך מיקסר. ויש לכם עוגה נהדרת ועסיסית. מלא סוכריות צבעוניות או שוקולד צ'יפס לבחירתכם, שכל אחד בקלי קלות יכול להכין וליהנות. אני להיקרביץ, ממטבח בקלי קלות. כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין. שפע מתכונים טעימים ומפנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו. בתיאבון, ים ים, איזו עוגה טעימה. תכינו, זה נפלא. בקלי קלות, המותג שלי, קרביץ. תראו איזה עוגת קונפטי צבעונית וטעימה הכנתי. לא צריך מיקסר, מערבבים בקערה ואופים ומצפים בציפוי ככה מהיר ורענן. במקום סוכריות צבעוניות אפשר לשים שוקולד צ'יפס לבחירתכם. תראו כמה טעים וחגיגי לכל המשפחה ומפנק. אני להיקרביץ, ממטבח בקלי קלות. כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין. שפע מתכונים טעימים ומפנקים. והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו. בתיאבון.